מחנה קיץ, מחץ דודה נסניצ'ים כאן, וביריה יוצא, את המדריך מוצא. אז בוא ותראה איך דודה נהנה, מה אני בונה, ומזמזם את השיר הכי טוב בעולם. דודן, כובשים את העולם, לם, דן דן. רוצה להיות בדן? דן דן. יותר טוב מכולם? סניצ'ים סניצ'ים, דן דן. דן דן. דוקטור סוס כבר כאן. דן דן. כולם כבר מסתכלים? דן דן. יודעים מי השווים? כולם משתגעים כאן. דן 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 גל, שירה, נועם, חואגאי, עומר לוי, מה? עומר אילנה, מאיה, עופרי, יאלי, מיקמית, ים, גיל, מיכל, רומי, נויית, אילון, נדב, דניאל, יושי. בבוקר קם, חכי שם, מרגיש לי חם, מזיע גם. בצער בשער לובש מכנס, בשער נכנס לו לסקש, עושה פנש. 25 חניכים תמיד אופלי הלב במסדר צורכים. דודן זה משפחה, מסיימים שנה ראשונה. חואה ונועם וגיא בוגדים, את גל כולם מחכים. לשירה הגיעו חניכים, מהצוות הכי טוב נפרדים. דן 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 דגה דגה דן דן, בום שקלקה ונכבוש את העולם כולם. דן